שאני כאילו התבוננתי על השולחן, ראיתי שהוא כאילו, הוא הגדר ההורג. אז זאת אומרת שהיש זה אין. תראי, משהו קורה איתך, בגלל שאת יותר מדי מסתכלת על שולחנות, נראה לי, רוצה אותך לפוקוס. לכי לעולם האמיתי, תתחי לסק עם בני אדם, מה את לוקחת שולחן? יש או אין? מה עובר עלייך? אין לו שולחן, מה את מתחילה להתחכם? אני יש שולחן, אין שולחן. תפסיקי עם השאלות האלה, זה יכול לשגע אותך. אני אשתגע. יאללה, תמשיכי, כן, אוקיי. אז כאילו, אני מבינה שיש, שזה אין. גם, נגיד, נו, אוקיי. אז אני לא יודעת איך אחר כך להתקדם. ואיפה את רוצה להתקדם? לאן שאפשר. רוצה להתקדם לאן שאפשר. אי אפשר. אי אפשר, טוב, אם לא, אז לא. מקבלת על זה עלייך בשלמות? מספר אותך. כמו של קרן, אני פרד כעדידים. אי אפשר לי. לא, אני לא יודעת לי לא. אולי כרגע אני מסתפקת, אבל אני אבוא הביתה, ואולי לא אסתפק, אני לא יודעת. כרגע, אם אי אפשר, אז אל תבטרי. למה אי אפשר? עצם זה שמעת. אם אי אפשר, זה אומר שאת כבר מתנה. כן, אני אבוא הביתה, אולי כן אני ארצה להבין את זה. טוב, בואי נתחיל מההתחלה. בהפסקה דיברתי על משהו אחר. את אמרת שאת לא מבינה איך ההבנה הזאת מביאה אותך לאין שאלות. זה מה שאת אמרת בהפסקה. אוקיי, ולא הבנתי מה שאמרת, אז לא ידעתי איך לשאול. היא בהפסקה, דיברתי על משהו אחר, היא אמרה, אני מבינה, הסתכלת על השולחן, הבנתי בסוף שזה אחד, שזה כלום. אז היא אומרת, אבל לא הבנתי איך זה פתר לי את כל הבעיות, איך זה סדר את העניין. עכשיו הנושא הוא פשוט. קודם כל, כל דבר שאת מסתכלת עליו עד הסוף, את מגיעה ללא יודעת, לכלום. לא יודעת, כלום, אין הבדל. בסדר? עכשיו, מה זה נתן? זה נתן כזה דבר, שמהצד שאת לא יודעת שום דבר, תגיד, מה זה? בוא ננסה להבין, ננסה להבין, ננסה להבין, בסוף לא יודעת כלום. לא שיש לי שאלה עדיין, יש כאילו מישהו אומר, תראה, אני מבין ואני לא יודע. יש אחד שאומר, אני לא יודע כלום. עכשיו, אם אתה מגיע ללא יודע כלום, אז אין לך שום שאלה. אבל אני אסביר את זה, נסביר את החוקיות. אותה רצית החוקיות, זה החוקיות שמסבירים אותה הרבה פעמים. מהצד שאני לא יודע שום דבר, אין לי שום שאלה. מהצד שאני כן יודעת, יש לי שאלות ויש לי תשובות, אבל לא תשובות מלאות ומוחלטות. מהצד שאני לא רוצה שום דבר, אין בעיה. מהצד שאני רוצה הכל, גם אין בעיה. אבל מהצד שאני מזגזגת, שאני גם רוצה וגם לא רוצה, אז רצוני יכול להתמלא, אבל אף פעם לא בשלמות. מבינה? כאילו, אם את לוקחת משהו שמציק לך, לדוגמה, הילדים שלך. סתם, בואי נמציא, בסדר? זה שהילדים שלך לא מכבדים אותך מספיק, נניח. נגיד, ניקח דבר שמציק לך. אם את חוקרת עד הסוף, למה אני רוצה שהם יכבדו אותי? מה המשמעות של זה שהם מכבדים אותי? חוקרת עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, זה לא משנה אם הם מכבדים אותי או לא. נכון? אבל אז מהצד שזה לא משנה אם הם מכבדים אותך או לא, אין יותר שאלה. אין שאלה, מכבדים אותי, לא מכבדים אותי. אבל כאילו מהצד שאני לא יודעת, מהצד, תראה, את יושבת עם עצמך, אומרת, אני רוצה להבין, מה ההבדל בין מכבדים אותי ללא מכבדים אותי? למה זה חשוב וזה לא חשוב? למה זה טוב וזה לא טוב? אם אתה עשי את זה עד הסוף, אתה יודע שאין הבדל, מה זה משנה מכבדים אותי או לא? שמהצד שאת חובה, שאת לא יודעת להבדיל בין מכבדים אותי ללא מכבדים אותי, אז אין לך שאלה, למה הם לא מכבדים אותי? אבל מהצד שאת כן יודעת להבדיל, ולא, אבל הם מכבדים אותי והם לא מכבדים אותי. מהצד שאת כן יודעת לייחס לזה משמעות, מהצד הזה את יכולה למצוא תשובות והסברים לדברים, אבל אף פעם זה לא יהיה מושלם. אז רגע, יש לי שאלה. כן. אני הבנתי ממך פעם, שאם ברגע שהם מבינים שיש ואין זה אחד, אז כאילו, נכון. ההבנה. יש דברים שאני כאילו מבינה שזה, יש ואין זה אחד. יש דברים כאילו כמו שלא משנה לי. יש הרבה דברים שלא משנה לי. יש כבוד, אין כבוד, אז עוד דבר. אני אגיד זה לא משנה. אז אני כן חובה יש ואין זה אחד.
אז אבל עדיין יש לי דברים אחרים שלא. בוא, אני אענה לך את התשובה. מה אמרת? השאלה היא בעומק של מה שהבנת. יש דברים שהבנת שיש בהם זה אחד, אבל עדיין, גם כשאת מבינה שזה לא משנה, עדיין את חושבת שדברים אחרים כן משנים. אז זאת אומרת שאני צריכה לעבור על כל הדברים? קודם כל, כל מה שאת מציף לך. לא, תשאלי, האם אני צריכה לעבור על כל הדברים? והוא יענה. לא, בסדר, בסדר. נכון, נכון, את רואה כדמי. עכשיו תסתכלי, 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 לא, זה אותו דבר, זה האם אני צריכה. תקשיבי, תקשיבי משהו פשוט. יש בן אדם שלוקח דבר אחד, מה ההבדל בין זה לזה, מה ההבדל בין זה לזה, רואה שאין הבדל. אבל אף פעם זה לא בשלמות. כי גם כשאתה מבין שאין הבדל, אתה בתוך תוכחה, יש לך טיפה הבדל, טיפה משהו. אתה לא נקי לגמרי. עכשיו, אם אתה הולך עד הסוף לגמרי, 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 אם אתה מגיע לסוף של דבר אחד, הגעת לסוף של הכל. אם תצליחי, נגיד שבן אדם אומר, תראה, לי לא משנה אם זה ככה או ככה. זאת אומרת, הוא עדיין במשנה. יש אני ויש לא אני, ולי זה לא משנה. נכון? אז הוא לא הולך עד הסוף עם האחד. אבל אם את לוקחת משהו, בוא לכת איתו עד הסוף, עד שאת מוציאה את המילה אני, את לא יודעת מה זה. אני לא יודעת מה זה אני. אז במכה אחת כל השאלות נגמרו, בכל הנושאים. מבינה אותי? כן, אני לא נפתיע את הסוף, כי עדיין יש אני. למרות שאני, כמה שבדקתי, זה תמיד באופן יחסי, תסתכלי, זה באופן יחסי. באופן יחסי, היו לך שאלות, הבנת שזה אחד, ואין שאלות. אבל אף על פי כן, נשארו עוד שאלות. כי לא הבנת את זה עד הסוף על הכל. מה, שאלות הן בדעת מודע אצלי? שאני גם לא מזהה אותם? את מזהה, מזהה אותם. תקשיב, בואי נסביר לך משהו, בואי נקדם אותך, את רוצה להתקדם? תקשיב. מן הסתם. לא יודע, בואי נסביר לך משהו, תקשיב. את כל הזמן שואלת, את אומרת, אין לי שאלות, אין לי שאלות, איך אני אתקדם, אין לי שאלות, נכון? אני רוצה להסביר לך מה הכוונה שאלות. שאלות זה לא רק שאלות פילוסופיות, יש לי שאלה. האם אלוהים ברא או לא ברא, זה לא שאלות. שאלות, הכוונה ביום-יום. נגיד, מה אני צריכה לעשות? אני צריכה להזמין את האורחים לשבת או לא? זה גם נקרא שאלות. זה שאלות. מה הם חושבים עליי? הם אוהבים אותי או לא אוהבים אותי? זה נקרא שיש לך שאלות. מה לקנות? איזה בגד, נגיד, או איזה... דוגמה. מה אני לבש היום? את זה או את זה? יש לך עוד שאלות. זה השאלות שצריך לבדוק אותן. אבל אני מזהה שאין לי... אין לך שום שאלות. כמעט אין לי קונפליקט בתוכי. תקשיבי, ביום-יום... אני לא מזהה, כי אולי זה... תקשיבי, תקשיבי, נגיד שאת ישנה, ישנה, לא שומעת שום דבר, אבל אם אתה ישן, אבל משהו קצת מפריע לך לישון. עכשיו, את, נגיד שאת כל הזמן ישנה, אבל יש לך דברים שמציקים לך קצת. אני אתן לך דוגמה. נגיד, את לפעמים שואלת את עצמך, אולי כשהייתי צעירה, הייתי צריכה להתחתן עם מישהו אחר. אולי הייתי צריכה ללמוד סינית, אולי הייתי צריכה להגיד להם אחרי. שום שאלה ושום נושא שום. אין לי בעיה עם כאב פיזי, אני יודע. חכי, חכי, לפני תל אביזי. אין לך שום שאלות על החיים ושום נושא שום. זאת אומרת, מבחינתי כל מה שהיה, לא היה לי עליו שום שאלה. גם כל מה ש... מה? יש לי קבלה. סלב, סלב. אני לא יודע הפירוש של מילה קבלה, אבל בואי נתקדם. נגיד המילה, נגיד כל מה שהיה, נגיד שיהיה לך שאלה. כל מה שיהיה, יש משהו שחשוב לך שיהיה בעתיד? יש לך איזו עדפה כלשהי שבעתיד יהיה כך או ככה? מבחינתך אם יהיה רעידת הדבר, וכל התקרה תיפול עלייך. מעדיפה שלא? זאת אומרת, יש לך שאלה, יש לך בקשה. זאת אומרת, ייפול עליו או לא ייפול עליו? אני יודע אם לא רע, נגיד אם יקרה. מה? נגיד אם יהיה רע, אני יכולה לראות רע שאני לא רוצה. מה זה רע? רע זה משהו שאתה שואל, למה זה קורה? למה זה קורה? למה זה קורה? מה זה נקרא רע? כשזה טוב, לא שואלים למה זה קורה. כשזה רע, שואלים למה זה קורה? למה זה קורה? נכון? זאת אומרת שיש לך עוד שאלות. עכשיו, עובד לדוגמה כאב פיזי. כשכואב לך, את לא שואלת למה זה כואב לי? כן, אני מציג לי, אני לא יכול להשתפר מזה. מציג לי פירושו, למה זה קורה לי? זאת אומרת שאת עוד לא מבינה למה זה קורה לי.
מצד אחד, אני כאלוהים רוצה שזה יקרה. מצד שני, אני כאלוהים לא רוצה שזה יקרה. לא רוצה שום דבר. מצד שלישי, זה לא משנה אם זה קורה או לא קורה. כן, אבל זה סמיק, אני אפילו לא יכולה לנסות שאלות ברוב, שאני נגיד, לא טוב. את לא אמורה לשאול שאלות. את אמורה לנסות לבדוק מה אני חווה. נגיד שכואב לך. תראי להבין, מה אני מרגישה עכשיו? אני מרגישה כאב. מה זה כאב? זה לשאול. אני לשאול שאלות תיאורטיות. לשאול, מה אני מרגישה? שרע לי. למה אני מרגישה שרע לי? מה זה? למה רע לי? למה? את השאלות האלה. לא יודע איזה שאלות. מה את לא יכולה? אני צאת יכולה לשאול. אין את... לא, סליחה, לא. אין את השאלות. אין את השאלות. היו לפני כמה עליות, כאילו, העיניים ממש שרפו לי, אבל אני אוקיי. אני ממש 3 שעות, כל מיני הסתובבתי, לא הייתי מה לעשות עם עצמי, אבל לא כתבו לי לשאול את השאלה. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, פירושו, היו לי שאלות, למה זה ככה, אני לא יודעת מה לעשות. את לא קיבלת את זה איך שזה, את לא אמרת, יש פה קיר, וזהו, כל פעמים וזהו. לא יכולתי, בגלל זה אני מרגיש. אלוהים רצה שיחוו לך עיניים 3 שעות, ככה הוא רצה, ככה בא לו. עכשיו, בצד אחד, את שואלת את אלוהים, למה אתה רוצה? ככה אני רוצה. אל תשאלי, ככה אני רוצה. בצד שני, את אומרת לו, למה אתה רוצה? הוא אומר לך, גם אני לא יודע, דפקו אותי, ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? בצד שלישי, למה אתה רוצה? הוא לא הבין מה שאלת. אומרת, זה, 3 תשובות האלה צריכות להיות לך. כואב לי העיניים? כואב לי העיניים, למה כואב לי העיניים? ככה אני כאילו אם רוצה. כואב לי העיניים? רק זה שכואב לי העיניים זה גרוע, הכל גרוע, גם זה שאני קיים את זה גרוע, גם זה שאני רוצה לנשום זה גרוע, הכל גרוע. מצד נוסף, מה זה משנה? כואב, לא כואב, כן כואב. אבל מה זה נתן? נשארת עם הכאב עיניים. החוויה משתנה, החוויה משתנה, אני מסביר לך מה זה. אני אסביר לך, בוא נחדד. מהצד שזה מה שאתה רוצה, נשארת עם הכאב ואתה רוצה. מהצד שאתה לא רוצה, נשארת עם הכאב ואתה לא רוצה. מהצד שזה אחד, לא נשארת עם הכאב. כי אם אתה באמת באחד, אתה גם לא יודע שאתה קיים, אז גם לא נשארת עם כאב. אתה? אני רוצה לחרוף את זה, זה יותר לחרוף את זה לא יגיד. ברור, ברור. חייבים להבין את זה. אבל אני מסביר איך. חייבים להפוך על הפוך. יכול להיות, כן. רגש, שכל, שכל רגש. אני מסביר איך. קודם כל, ראית שיש לך שאלות? כן. לדוגמה, נגיד שעכשיו קרוב לך העיניים, זה עדיין מטריד אותך? או שמבחינתך את אומרת, מה זה משנה? בכל מקרה מישהו צריך לרוב לו העיניים, אז אני קרוב לי העיניים. לא, עדיין אני... אני אסביר לך יותר מזה, אם לא כואבות לך העיניים, ואת רגועה, זה גם בעיה. למה? כי את לא מבינה שהכל כואב. כאילו, את אומרת, שכואב לי העיניים אני סובלת, שלא כואב לך העיניים, את לא סובלת, זה שאת קיימת, זה לא סיבה מספיק טובה לסבול. אבל יש הבדל בין כאב לסבל.